המסנוור הזה. אני רוצה לצלם אותך, זה בסדר? זה בסדר, אבל זה... הצילום לא מפריע לי, הסינבור מפריע קצת. טוב, ערב טוב. אני אגיד אולי באמת, מאחר ואני קורא ככה פורומים פה ושם, ואני רואה איזה... מצד אחד יש קצת הערכה אליי, אבל בדרך כלל בפורומים מהסוג הזה יש הרבה עוינות, אז חשוב להגיד שדווקא עם המחאה הזאת, מצד אחד יש לי המון סימפתיה, למעשה אני מניח שעוד לפני שרבים מכם חשבו בכלל למחות, אני כבר לפני למעלה מחמש שנים פרסמתי יותר מטור אחד בעיתון, שבו הטענה המרכזית הייתה שהמעמד הבינוני בישראל, בהגדרה מאוד רחבה, כלומר כל מישהו לא... חי על קצבה, אלא אנשים עובדים דרך אנשים, עד אנשים שהם לא עשירים ממש, כלומר הציבור הישראלי הרחב, כלומר שבאמת מעמד בינוני בהגדרה מאוד רחבה, הקבוצה הזאת היא הפרה החולבת של מדינת ישראל, קבוצה שאין לה ייצוג בכנסת, אין לנו, אני אומר לה, זה לנו, אין לנו לוביסטים שדואגים לאינטרסים שלנו, ואנחנו בהרבה מקרים עם כל הצרכים הביטחוניים והצרכים של סיוע לנזקקים והחרדים וכולי וכולי, ובאמת פוליטיקאים, הרעיון של להגיד מעמד בינוני זה דבר חדש, ועד לא מזמן זה היה תמיד החלשים, הפריפריה, הביטחון, זה היה הדברים, ומי מממן את הכל? המעמד הבינוני. והטענה שלי הייתה שהמעמד הבינוני בישראל די דפוק, באיזה מובן משלם די הרבה מיסים, לא כמו בארצות הברית, כלומר הרבה יותר מאשר בארצות הברית, אבל גם לא כמו במדינות סקנדינביה, ששם משלמים אולי יותר מיסים. אבל ההבדל הגדול הוא שבמדינות מערביות מתוקנות, אנשי המעמד הבינוני מקבלים תמורה הרבה יותר גבוהה למיסים שהם משלמים. חלק מזה זה עניין של מדיניות, חלק מזה זה עניין שבאמת אנחנו, יש פה תנאים שונים. ובאמת, מאז הטור הזה, למעשה עד כדי שלפני שנתיים, ואני מאוד ממליץ לכם לעשות בגוגל חיפוש באתר לטמה, עם השם מואב ונויבח, כלומר קרן נויבח, ויש שם הקלטה מאלפת של שיחה שלי עם קרן נויבח. למעשה להגיד שיש לי שיחות עם קרן נויבח זה מופרז, זה צעקות בדרך כלל אחד על השני. או ניסיון שלי להגיד משהו בלי שהיא תקטה אותי, ומה שמדהים שם, וזה יוני 2009, כלומר לפני טיפה מעל שנתיים, שאני אומר איזשהו משפט שהוא מצבו של המעמד הבינוני, בינוני גבוה בישראל, לא טוב, והיא קוטעת אותי בחמת זעם, איך אני מעיז להגיד דבר כזה, שהרי אנשי המעמד הבינוני מצבם הרבה יותר טוב מהעניים בחברה הישראלית, ובזה היא צודקת. אז מצד אחד יש לי סימפתיה אדירה למאבק הזה, ואני מאוד שמח לראות את הקבוצה הזאת שאני מזדהה איתה, יוצאת בדרישה לשפר את איכות חייה. כלומר, ההבנה שלי זה שלא שאנשים פה יצאו להפגין מתוך סולידריות. לא שנגד סולידריות, אבל סולידריות זה אני יוצא להפגין כדי שיקחו ממני עוד ויתנו לאחרים. המחאה הזאת היא מחאה שהתחילה לפחות מאנשים שלא מרוצים מהחיים שלהם, שקשה להם להסתדר, שקשה להם לשכור דירה, שקשה להם לגמור את החודש, ולכן הם מוחים. זאת אומרת, המוטיבציה של הסולידריות, ואני לא אומר את זה לגנאי, אני להפך, אני מקבל את זה מאוד. אנשים יוצאים כי לא טוב להם, וחושבים שאולי מצבם יכול להיות יותר טוב. אז עד כאן אני מסכים, אבל מאחר ולא באתי להתחנף אליכם, אלא להגיד לכם מה שאני באמת חושב, אז אני חושב שהמחאה הזאת מצד שני, הדרישות הן לא טובות, הן אפילו עד כדי הזויות במידה רבה. ואני אגיד למה אני מתכוון, ואני אפרט על זה כמובן יותר. התחושה שלי, הערכה שלי, שההטייה הזאת מתחילת המאבק, שבעצם דיבר על יוקר המחיה, לכל מיני דברים מאוד מאוד כלליים של צדק חברתי, שלא ברור לי בדיוק מה זה, אבל יש שם גם דברים יותר קונקרטיים, שהמדינה תבנה דירות, שהמדינה תיתן חינוך בחינם וכולי וכולי, שהמדינה תיתן יותר. כל הכיוון הזה הוא כיוון שלהערכתי יפגע בקבוצה שיושבת כאן, ועל זה באמת הייתי רוצה לדבר איתכם. אבל לפני כן... אולי קצת באופן כללי, הכותרת של ההרצאה זה כלכלה ואידיאולוגיה,
יש אפשרות בלי הפרוז'קטור הזה בפרצוף שלי, זה, האמת זה ממש מפריע לי. אולי אם תשב קצת בצד. הנה, אני יושב בצד. אוקיי, תודה. אז אני רוצה לטעון את הטענה הבאה, שכשאנחנו עוסקים בדיון על מדיניות, בסופו של דבר זה מה שמעניין, ולא הגיגים פילוסופיים. כלומר, שוב, אני לא חושב שהגיגים פילוסופיים זה לא מעניין, אבל כשאנחנו יוצאים למחאה, אז מה שמעניין בסוף זה מדיניות. מה ההחלטות שהממשלה מקבלת, ולאיזה כיוון אנחנו כציבור מוחים רוצים לדחוף את הממשלה. ומטבע הדברים אין שום טעם לדבר על מדיניות לפני שמדברים על מה רוצים להשיג בכלל. אז אנשים קוראים לזה ערכים או אידיאולוגיה, שאלו מילים מאוד גבוהות למטרות. אני חושב על מטרות. ומטבע הדברים, אם קבוצות שונות בחברה הישראלית יש להן מטרות שונות, אז ברור שזה יוביל למדיניות שונה. אבל ההפך אינו נכון. בהחלט ייתכן שאנשים, למרות שהם מסכימים זה עם זה עם המטרות, יהיו להם ויכוח וויכוח נוקב על מדיניות. מאיפה זה נובע? זה נובע מתוך זה שלאנשים יש אמונות שונות על האופן שבו העולם הכלכלי עובד. ופה אני מסיט את הוויכוח בעצם מהצד הערכי אל הצד של הבנת המציאות. ואני רוצה פה לתת מספר דוגמאות שיבהירו את הדברים, אני מקווה. אחת הדוגמאות שאני מאוד אוהב זה הסיפור של מוניות בישראל. בישראל, כמו באגב כמעט לדעתי כל מדינה מפותחת בעולם, אדם לא יכול פשוט להכריז שהרכב שלו הוא מונית. לא רק שהוא צריך רישיון נהיגה על מונית, אלא למונית עצמה דרוש רישיון, מה שקראו פה פעם מספר ירוק. והרישיון הזה היום ניתן לרכוש ממדינת ישראל או בשוק החופשי במחיר כלשהו. מישהו יודע כמה זה עולה היום? בערך 200,000 שקל, כן, נשמע לי סביר. אז היום הסיפור הוא מאוד פשוט. מי שרוצה להיות נהג מונית, יש לו שתי אפשרויות. או לזכור את הרישיון מבעל רישיון אחר, וזה מה שנקרא בסלנג נהג שכיר, למרות שהוא לא שכיר, הוא עצמאי שסוחר את הרישיון, או לקנות את הרישיון ב-200,000 שקלים ממדינת ישראל או בשוק החופשי. בעבר המדינה חילקה את הרישיונות לפי כל מיני קריטריונים, כשבעבר התפיסה הייתה פה תפיסה באמת של כלכלה הרבה יותר סוציאליסטית, במובן שהממשלה הרבה יותר מעורבת בניהול הכלכלה, והממשלה מחליטה למי מגיע שיהיה לו רישיון נהיגה אלמוני, והשתמשו בזה הרבה בשביל לסייע לנכי צהל. אז נכי צהל קיבלו מוניות, למה לתת לנכי צהל מונית דווקא ולא פשוט כסף? לא ברור לי מה הרציונל, במיוחד אגב לאלמנות צהל גם נתנו מונית. לא ברור למה, פשוט מוכרים את זה בשוק החופשי. בשלב מסוים היה מחסור מאוד גדול במוניות בישראל, המחיר אגב האמיר מאוד של הרישיון, והגיע עד כדי כך שרישיון מונית, כלומר הזכות להפעיל מונית, עלה משהו כמו דירה, לא דירה במונחי היום, אבל דירה במונחי שנות ה-70, אבל בכל זאת זה היה משהו די הזוי מבחינת העלות. בשלב מסוים המדינה גם עשתה הגרלות, שמי שרצה נרשם והייתה הגרלה, ואז כמובן שהזוכה המאושר מכר את זה במחיר שוק מאוד גבוה, משהו שהוא קיבל מהמדינה מאוד בזול. מה הרציונל מאחורי זה? טיפשות לדעתי נטו, כן? למה שהמדינה תחלק מתנות במקום למכור אותם לפי הגרלה, זה לא כך ברור, שמצד שני היא ממסה. אבל מילא, זה לא עשה נזק גדול. הנקודה, הדוגמה המעניינת לדעתי, זה המצב שהציעו חוק סוציאלי. מה שקרה, ברגע שמחיר הרישיון מונית מאוד גבוה, למעשה נהג מונית שכיר, כלומר אדם שאין לו הון גדול, והוא עובד לפרנסתו מזה שהוא סוחר את הרישיון, אין לו שום סיכוי במחירים שהיו אז להגיע לבעלות על מונית משל עצמו, רישיון מונית משל עצמו. ואז התפיסה, היה רעיון מאוד יפה, ואמרו שנהג שעובד כשכיר 7 שנים יקבל מהמדינה כמעט במתנה את הרישיון, כלומר במחיר מאוד מאוד נמוך. אין פה שום שאלה כלכלית כמובן, זו שאלה האם זה ראוי שאדם שעובד 7 שנים כנהג שכיר בסוף צריך להיות הבעלים של המונית, זו שאלה ערכית לחלוטין, כן? לא ברור לי מה הרציונל, כלומר ברור שטייס אל על אחרי 7 שנים לא נותנים לו מטוס במתנה או נהג רכבת כנל.
אבל לגבי מונית, בסדר. אני לא מתווכח עם זה בכלל, אבל תראו מה שקרה בסופו של דבר, או מישהו יכול לנחש מה שקרה. נסו לחשוב, מה קורה אם פתאום מבטיחים לאדם, לכל אדם שרוצה, תנהג 7 שנים במונית, ובתום 7 שנים תקבל ממדינת ישראל מתנה בערך של דירה. מה קרה לרצון, לביקוש לשכור רישיונות? עלה מאוד. עד כדי כך שבסופו של דבר, אותם נהגים שכירים עבדו 7 שנים בחינם, בגלל שזה מה שהשוק עשה. הממשלה מצד אחד התערבה בזה שהיא אמרה, ניתן מתנה למי שעבד 7 שנים. אבל מצד שני, היא לא עסקה בפיקוח על דמי השכירות. דמי השכירות עלו, יחד עם העלייה בדמי השכירות, אגב, המחיר עוד יותר עלה, כי מי שכבר היה לו רישיון, הזכיר אותו בהמון כסף, אז זה נהיה נכס מעיניב שמחירו עלה, ואותם נהגים עבדו בחינם, מתוך כוונה לקבל פיצוי כעבור 7 שנים. כלומר, מי הרוויח מכל התרגיל הזה? דווקא לא מי שהממשלה רצתה לעזור לו, שזה הנהגים השכירים, אלא בעלי הרישיונות שהזכירו אותם, הם הרוויחו מכל התרגיל הזה. אפשר להגיד במקרה הטוב שהנהגים השכירים לא הרוויחו ולא הפסידו, עבדו 7 שנים, בסוף קיבלו מתנה מאוד יפה, אלא שמה קרה? במהלך התקופה הזאת הבועה התפוצצה, הרי זה המחיר מופרז, הבועה התפוצצה, ובסופו של דבר חלק גדול מאותם אנשים, מתוך רצון טוב של הממשלה, הממשלה פגעה בהם פגיעה קשה, כי הם עבדו 7 שנים בחינם, כמעט בחינם, ובסוף לא קיבלו את המתנה המיוחלת, כי מחיר השוק ירד מאוד. אז זאת דוגמה לדעתי, דוגמה מאוד יפה לזה שכוונות טובות, בלי חשיבה מספקת, בלי הבנה של, נקרא לזה חוקי הכלכלה, למרות שכלכלה זה לא מדע מדויק ואי אפשר לדבר על חוקים, אבל בהחלט אנשים מגיבים לתמריצים, והתמריצים הכלכליים משפיעים על ההתנהגות של האנשים. אז זו בעיניי דוגמה יפה, ואולי דוגמה פחות פיקנטית, אבל בהחלט אולי יותר רלוונטית לעניין שבו אנחנו נמצאים, זה הנושא של פיקוח על שכר דירה. אוקיי, אז שמעתי מתוך המוחים, יש הרבה פעמים דרישה לא רק שהמדינה תבנה דירות, אלא גם דרישה לפיקוח על שכר דירה. אז בואו לפני שנדבר על הפתרון הזה של פיקוח, בואו נבין מה הבעיה בכלל. אם נסכם את הדברים, כשאני יושב פה בתל אביב, אז הבעיה היא בעיה בסך הכל פשוטה. יש לנו הרבה אנשים, ואני לא מתייחס פה בכלל אם זה ערכית, בסדר, לא בסדר, מה הפתרונות, אני רק מנסה להגיד מהי הבעיה. הבעיה היא שיש הרבה אנשים שרוצים לחיות בתל אביב, אבל שכר הדירה הגבוה בתל אביב מונע מהם את האפשרות הזאת. בסדר עד כאן? סיכום הוגן? כן, אבל אנחנו יושבים בתל אביב, אז אני לוקח את תל אביב כדוגמה, ואולי בתל אביב זה גם הבוטה ביותר. בסדר? אל תשכח שזה מלווה בתחבורה ציבורית שלא קיימת. כן, כן. אני לא אומר שום דבר, אני רק בינתיים... כי יש לזה אלמנטים נלווים. אין שום ויכוח כדי להבין את הבעיה, אבל אני אומר, המשפט שאני אומר, אני חושב שהוא משפט סביר. הרבה אנשים רוצים לחיות בתל אביב, אבל שכר הדירה הגבוה מונע מהם את האפשרות הזאת. נכון? אוקיי, אז אני טוען לא נכון, זאת לא הבעיה, או זאת צורה מעוותת להסתכל על הבעיה. מדוע? מנקודת מבטו של כל אדם, ודאי שאדם שרוצה לגור בתל אביב ומחירי שכר הדיור הוא גבוה, אז מבחינתו זה בדיוק מה שמונע ממנו. אז שאני מסתכל במקרו-כלכלה, בתמונה רחבה של הדברים, הרי שכר הדירה הוא לא גורם, הוא תוצאה. והבעיה היא שיש הרבה אנשים שרוצים לגור בתל אביב, הרבה ביקוש, אבל היצע הדירות להשכרה הוא נמוך. וחשוב לעשות את ההבחנה הזאת. והתוצאה של שכר דירה גבוה זה תוצאה של ביקוש גדול והיצע נמוך. למה ההבחנה הזאת, שאולי אני טיפה נשמע לכם כתנונים, מה זה בדיוק משנה, היא חשובה כי אם חושבים שהבעיה היא באמת ששכר הדירה הגבוה הוא מקור הבעיה, אז בואו נטפל בשכר הדירה, נוריד אותו על ידי חקיקה. לעומת זאת, אם מבינים שהבעיה היא לא שכר דירה גבוה, אלא היצע נמוך יחסית לביקוש גבוה, ושכר הדירה פשוט עולה עד לאותה נקודה שיש לנו שוויון בין הביקוש להיצע, אז אנחנו מבינים שלהוריד את שכר הדירה לא יפתור את הבעיה, כי גם אם נוריד שכר הדירה, היצע הדירות לא יגדל כתוצאה מזה. למעשה אנחנו מתחילים להבין שזה רק יחריף את הבעיה. שנייה. זה רק יחריף את הבעיה, כי ככל ששכר הדירה גבוה יותר, הרצון של אנשים להשכיר דירות יותר גבוה.
וככל שאנחנו מורידים את שכר הדירה, בין אם בחוק ובין אם בכל מיני הגנות נוספות, עצם העובדה שאנשים שרוצים להשכיר דירה חוששים שביום שהם יזכירו פתאום יהיה חוק שיפקח על שכר הדירה, זה כבר מקטין את הרצון של אנשים להשכיר דירות או לקנות דירות להשקעה ולהשכרה, או לבנות דירות כדי להשכיר. ותשימו לב גם לעוד נקודה מעניינת לטעמי, שאנחנו מדברים על הזוגות הצעירים שלא יכולים לקנות דירה, אז רוצים לטפל בצד הביקוש. בואו נאסור ומאוד נקשה על אנשים שקונים דירה להשקעה. מדוע? כי הם מעלים את מחיר הדירה. אמת. אלא מה? ככל שהביקוש לדירות להשקעה יותר נמוך, גם ההיצע של דירות לסחירות נמוך יותר. אז תשימו לב שלפעמים מהלכים מסוימים שנועדו להקל על זוגות צעירים לקנות דירה, ולמה דווקא זוגות צעירים, תכף אומר לכם, יכולים להקשות על זוגות אחרים, ולא רק זוגות בודדים, ואני לא מבין בכלל למה זוגות זה פתאום חשוב כל כך, צעירים או לא צעירים שרוצים לשכור דירה, ויש פעולות שפועלות בכיוונים הפוכים. אגב, כששר השיכון אומר זוגות צעירים, שלא יהיה לכם ספק, מדובר בזוגות צעירים חרדים. שלא יהיה לכם ספק, כן? וזה באמת מוביל אותי להמשך של מה הבעייתיות של המחאה של בנייה ציבורית. אבל רק חזרה לנושא של פיקוח על שכר דירה. אז עד עכשיו, אני חושב שהסברתי לכם על קצה המזלג למה פיקוח על שכר דירה לא יכול לפתור את הבעיה, הוא רק יחריף את הבעיה. אז התשובה שאני שומע הרבה פעמים אומרים לי, תשמע, אם זה טוב להרבה מקומות בעולם, זה טוב לתושבי ניו יורק, למה זה לא טוב לנו? אבל האמת היא שזה לא טוב לתושבי ניו יורק, זה קיים שם, כמו שבישראל עדיין קיים חוק הגנת הדייר שחוקק ב-1954, כי ברגע שעושים מהלך של הגנה על דיירים, קשה מאוד, גם כשרואים שזה מאוד גרוע, קשה מאוד לחזור אחורה. ועד היום כשאתם חותמים על חוזה שכר דירה, כתוב שם סעיף ספציפי שהגנת הדייר לא יחול. אז לא צריך ללכת מעבר לים, אפשר להסתכל מה שקרה בישראל, ובאמת כדאי שאנשים צעירים ומשכילים שבאים בדרישות אל הממשלה, לפחות טיפה יקראו מה קרה פה בעבר, ולא יסתפקו בסיסמאות של פוליטיקאים שאומרים זה טוב בניו יורק, זה טוב גם לנו. או אפשר לקרוא גם מה קרה בניו יורק, ומה קרה בשוודיה, ובעוד הרבה ארצות שבהם הייתה בנייה ציבורית ופיקוח על שכר דירה, ואנשים חיכו בתור שנים כדי לקבל דירה. זה גם מה שקורה בניו יורק, אנשים מבוגרים שבעצם היו מעדיפים לעבור לפרברים, אבל הם תקועים בדירה כי בדירה הזאת הם משלמים שכר דירה מאוד נמוך. ולעומת זאת אנשים צעירים שעובדים בעיר נאלצים לשלם שכר דירה מאוד גבוה. הם לא יכולים לעשות עסקה אחד עם השני בגלל שהגנת הדייר לא תחול עליהם. ובישראל ב-1954 על קצה המזלג גל עלייה מאוד גדול, אינפלציה, מי שהייתה לו דירה, המחירים התחיל לעלות את שכר הדירה, או כוחות השוק אם תרצו העלו את שכר הדירה, והממשלה התערבה וקבעה בחוק שני דברים, אחד הקפאה נומינלית של שכר הדירה, ושניים איסור על סיום החוזה. כלומר גם שחוזה הסתיים אי אפשר לפנות את הדייר, וזה עד היום הדירות בדמי מפתח, עד היום. למעשה החוק הזה, מה שהוא עשה, הוא עשה קודם כל עוול נורא, כי הוא לקח דירות מבעליהם החוקיים והעביר אותם לדיירים. במתנה, החרימו לאנשים את הרכוש, זה המשמעות. אז אתם יכולים להגיד, אולי זה הרעים שמזכירים, לקחו מהם את הדירה ונתנו למסכנים שסוחרים, אבל תזכרו שבהרבה מקרים, והחוק לא עשה את ההבחנה, אנשים לפעמים מזכירים את דירתם היחידה וסוחרים במקום אחר, או שהם מזכירים ולתקופה זמנית. זה לא, אי אפשר להגיד שכל אדם שמזכיר דירה הוא עשיר ומנוול. אני מקווה שאתם מסכימים איתי בעניין הזה. וכמובן זה לא פתר שום בעיה, כי להפך, זה רק הקטין את הרצון של אנשים להשכיר דירות. ועד היום, אם אתם שואלים את עצמכם למה אין בישראל שוק להשכרת דירות, אולי זה חלק מהסיפור. החשש המתמיד שיום אחד תבוא ממשלת ישראל ותחרים לכם את הדירה, זה לא הזוי. יש קריאות כאלו, וזה קרה בעבר. בנוסף לכל מיני חוקים נוספים, שגם פה זו אולי עוד דוגמה לדעתי יפה או מעניינת, של איך רצון להטיב פוגע. למשל בישראל אי אפשר או מאוד מאוד קשה לפנות דייר, גם אם הוא לא משלם שכר דירה. לכאורה זה משהו סוציאלי, כי היעלה על הדעת שאדם שנקלע לקשיים והוא אני, בעל הבית יזרוק אותו מהדירה, הרי זה אכזריות. אבל כשאנחנו חושבים עד הסוף מה ההשלכות של החוק הזה, אז כל אחד פה שמזכיר דירה, מזכיר כלומר לא סוחר,
אז יודע שהוא כבר לא רוצה להזכיר לאנשים, אלא אם כן יש להם תלוש שכר מסודר, כי הוא לא רוצה להיתקע עם דיירים שלא משלמים. ובעצם החוק הזה שנועד להגן על החלשים, הוא מגן על החלשים או על אנשים שהם לא הגונים בהרבה מקרים, הוא דופק אנשים הגונים שהם אין להם תלוש שכר גבוה, ובסוף מי שמזכיר דירה לאנשים חלשים יותר גובה פרמיה כפיצוי על הסיכון, וזה מה שקורה. רצית להעיר משהו, לשאול משהו? לא, ענית על זה, אתה דיברת על הצמצום של ההיצע או על הבעיה בהיצע, כן. אבל האם באמת אפשר לדבר על שווקים מסוימים כאלה שבהם אפשר לצמצם בהם את הביקוש? כלומר, האם באמת אפשר אולי להגיד שלאדם מסוים באמת תהיה רק דירה אחת להשקעה, ומעבר לזה, כלומר להגיד שהשוק הזה הוא לא שוק פלסטי? כן, אז בוא אני אענה לך. הדבר היחיד שמטריד אותי בשוק הזה, הבעיה היחידה, נאמר פה בצדק, שמטריד אותי, אם אדם קונה דירה להשקעה או 100 דירות להשקעה ומזכיר אותם, אני לא רואה בזה רע. כלומר, יש פה ציבור גדול שרוצה לשכור דירות. כל הקונספט הזה שאנשים לא יכולים לשכור אלא חייבים לקנות, הוא בעיניי קונספט שגוי. אני לא נגד זה שאנשים יקנו דירה, אבל בהחלט אני חושב שלפעמים לאדם זכות לעשות את השיקול שלו ולדחות את קניית הדירה לשלב יותר מאוחר בחיים. אני אישית עד לפני שנה גרתי בדירה שכורה, ואני קצת יותר מבוגר מכם, ושמתי כסף בצד וקניתי בסוף. אני חושב שזה בסדר, ולכן זה דווקא טוב שיש היצע של דירות. איפה הבעיה? שאנשים קונים דירות להשקעה? או קונים דירות לא להשקעה, לשימושם, כשהם באים פעם בשנה לישראל והדירה עומדת ריקה. זה בהחלט משהו שמוציא דירות מהשוק. פה אין לי שום בעיה, אם יכפילו את הארנונה או משהו כזה, אין לי שום התנגדות, להפך. אני חושב שזה בהחלט בעיה, לא רק ישירות בצד מחירי הדיור, אלא גם יש לזה השפעות לא נעימות, שכונות בירושלים. יש אזורים שלמים שהם, אולי גם בתל אביב, אני פחות מכיר. מה עוזר להכפיל את הארנונה? שהם ריקים, מה? מה עוזר להכפיל את הארנונה? אם אתה תעלה מאוד את הארנונה על דירה ריקה, תגדיר, היום הרי זה הפוך הולך, שאתה יכול לבוא לרשויות להגיד, תראו, לא הצלחתי להזכיר שנה, אז תורידו לי את הארנונה. תעשה הפוך, תגדיל את הארנונה מאוד, אז המוטיבציה של אנשים לא להזכיר את הדירה תקטן. האם לא יהיו כאלו בכל זאת שלא יזכירו? יהיו כאלו, אבל תראה, אני חושב שאנחנו צריכים מאוד להסס לפני שאנחנו עושים חקיקה מאוד דרקונית, ומוטב חקיקה מתונה, לטעמי. כן. אני מסכים לחלוטין. אני מסכים לחלוטין, למרות שאגב, זה שיש דירות יוקרה, זה לא במקרה. כלומר, קבלנים בונים לפי הביקוש. אני מסכים לחלוטין, ובחת הפתרונות, בסוף, תראו, כל מה שניסיתי להגיד עד עכשיו, זה שאין הוקוס פוקוס. רוצים להוריד פה את מחירי הדיור, אז צריך לבנות יותר. זאת האפשרות היחידה, ולבנות יותר אפשר. יש מגוון מעניין של פתרונות, אבל בראש ובראשונה זה אפשרת קרקעות ובנייה. ואני תכף אתייחס כמובן לנושא של בנייה ציבורית ובנייה במחיר יעד, בסדר? אבל לא יעזור כלום. אי אפשר בטריקים לעשות משהו משמעותי. צודקת לחלוטין הגברת הצעירה שם, זה לא מה שיפתור את הבעיה. אז צריך להפשיר קרקע, צריך באזורים, בתוך אזורים עירוניים, יש גם בירושלים, גם בתל אביב, בערים נוספות, אזורים שהבנייה היא בעצם מעין סלאמס, מאוד נמוך, וכנראה שהתהליך הבירוקרטי של פינוי-בינוי הוא קשה. וזה באמת מראה לכם שהפתרונות באים מהכיוון של עבודה קשה, ולא, עבודה קשה בתחום החקיקה והרגולציה, ולא פתרונות כאלו מאוד קלים. כי איך משנים את הסיטואציה שאפשר אזורים שהם בלב מרכז עירוני אבל נמוכים, ופשוט לחסל אותם ולבנות שם לגובה, ובמקביל תחבורה ציבורית, אז זה קשה. זה קשה, זה לא פתרונות קלים, אבל לא יעזור כלום. בסוף, אם רוצים שמחירי הדיור יהיו פה יותר נמוכים, צריך לבנות יותר. אין שום פתרון אחר. ואני מציע, ברשותכם, שנעזוב את הדיור ונדבר על דברים אחרים גם. בסדר, אבל עוד, אולי אני אקח עוד 2-3 שאלות בעניין הזה. כן. שתי הערות ושאלה אליך.
קודם כל, דיברת לגבי המשכירים עצמם והפרמיות הם גובים וכולי, אז אני לא יודע, זאת אומרת, עד כמה מעורים, אבל בחצי שנה, שנה האחרונה, נחקק הליך מיוחד שמדבר על שכירות, והוא תוך יום אחד. זאת אומרת, זה לא תובנה רגילה, זה הליך שמסתיים תוך יום אחד, וזה משהו שבא להקל עם המשכירים עצמם. הליך אזרחי, פרוצדורה אזרחית לחלוטין. מצוין. זה דבר אחד. דבר נוסף, אם אני מסתכל על זה מנקודת מבט משפטית, אז פעם היינו מאוד בעד זכויות סוציאליסטיות, זכויות סוציאליות, סליחה, דוגמה חוק הגנת הדייר. חוק הגנת הדייר הוא דיספוזיטיבי, ולכן כולם מתנים עליו, נכון להיום בהסכמי שכירות, והיום אנחנו באיזשהו מקום מקדשים את זכות הקניין של בעלי הדירה. ואין לנו שום איזון באמצע. אז אני לא מדבר על רנט קונטרול שיהיה ברמה של הפלט רייט, אלא רנט קונטרול שכן ייקח את ערך הדירה בשוק המחירה, שאין לי בעיה עם נקודת שיווי המשקל איפה שהיא נמצאת, אבל כן יגלם בתוכו את המרכיבים לעניין השכירות. זה דבר אחד. ולעניין ההצע מה שאתה אמרת, אז אני לא חושב שהבעיה היא רק בבנייה. אני חושב שצריכים כן, בעזרת תמריצי מיסוי מסוימים, כל עניין של המשקיעים הזרים שנמצאים בארץ, שהדירה עומדת ריקה לחלוטין. בוא, שנייה, תרשה לי להעיר רגע הערה, מאחר ויש פה הרבה אנשים, אז מה שאני נורא מבקש מכל אחד שמקבל את זכות השאלה, התגובה, לעשות את זה ממש בתמציתיות, בסדר? זה לא להפוך את זה לנאום. תמציתי, מה... תמציתי, השאלה היא מאוד פשוטה. יש פה הרבה מאוד משקיעים זרים בארץ, שיש להם את האופציה, כמו כל אזרח ישראלי, לרכוש דירות. ניקח לדוגמה צרפתים. בסדר, דיברנו על זה, כן. מה הנקודה? בסדר, אז השאלה היא למה לא מתמרצים אותם בעזרת מיסוי, אם הם צריכים את הדירה לחודשיים והדירה עומדת... אז דיברנו על זה, אני מסכים. תראו, חבר'ה, לא, אני רוצה להגיד עוד משהו, ואני חושב שזה גם לא רק לשיחה הספציפית שלנו, הפרטים לא מעניינים. כן, הסכמנו, צריך, מי שמחזיק פה דירה להשקעה והוא לא מזכיר אותה, צריך להכביד עליו את הנטל. אם זה כפל ארנונה או לוותר את הפטור ממס רווח שיש למשקיעים זרים, זה לא מעניין אותי הפרטים. והסיבה שאני אומר שזה לא מעניין אותי, גם אם לפעמים זה בעצם כן מעניין אותי, שאני חושב שמחאה לא צריכה להיות מחאה שעוסקת בתפריטים מפורטים. זאת טעות חמורה לטעמי, כאשר מוחים מנסים להכתיב לממשלה פרטים. מוחים צריכים להגיד לממשלה, רע לנו ואנחנו רוצים שתפעלו בגדול בכיוון הזה. זה מה שמוחים צריכים לעשות כדי שהמחאה תהיה אפקטיבית. כי כאשר באים ופשוט מנסים להכתיב, זה לא עוזר. לכן אני רוצה גם פה לדבר על עקרונות ולא על פרטים. אז אני מסכים, אין לי שום בעיה עם זה. בסוף אנחנו צריכים אבל להגדיל את ההיצע. עכשיו, כן, הבטחתי לך גם, בבקשה. אני חושב שאתה אומרת, המחאה היא לא מחאה על דיור, המחאה היא כתוצאה מ... קודם כל, מה שאני חושב, שהאם יש שוק חופשי בישראל? אוקיי, אז בואו, מאה אחוז. רק שנייה, האם העיוותים בשוק החופשי בישראל הם גם לא תוצאה של מנהיגים לא ראויים? דמוקרטיה, כי קודם זה דמוקרטיה, אחר כך עיוותים של שוק חופשי, בגלל זה באה המחאה. אוקיי, מצוין. אז בואו באמת נעזוב את הדירות ונדבר בצורה יותר כללית על... אוקיי, לגמרי בסוף. בסדר, אז בואו נעשה ככה, ננסה לדחות קצת את השאלות, אבל מי שנורא בוער לו שאלה קצרה שבכל זאת ירים יד, וננסה למצוא איזה איזון סביר בעניין הזה. אז בואו נדבר באמת על אולי לטעמי מה צריכה להיות סיבת המחאה האמיתית, שהדיור זה רק חלק מזה, באמת יוקר המחיה הבלתי נסבל בישראל, ואפילו הייתי מגדיר את זה בצורה רחבה יותר, שכמו שאמרתי לכם בהתחלה, יש קבוצה של אנשים, מגוון של אנשים שעושים על הגב שלנו קופה, וזה מאוד פוגע באיכות החיים שלנו. ואני חושב שמה שהמחאה הזאת הייתה צריכה להיות היא מחאה של אנא ממשלת ישראל, תורידו את האנשים האלו מהגב שלנו, שיעשו קופה קצת יותר קטנה על חשבוננו. הדוגמה לזה היא פשוט, זה בכל התחומים, אבל החל מזה שאתם מסתכלים על רשימת עשירי ישראל, יש שם גם יזמים שלקחו סיכון והיה להם רעיון פנטסטי ואיני לא צרה בהם בכלל. אבל גם יבואני רכב, בואו תסבירו לי איך ייתכן שיבואן רכב נהיה מולטי מיליונר. מאיפה זה מגיע? מה, הוא המציא את הרכב? הוא המציא את הקונספט של לייבא? לא, זה נובע ממשהו מאוד פשוט, זיכיון לבלעדיות, והוא דופק עלינו קופה בלתי רגילה.
אוקיי, אז זה דוגמה אחת, אבל גם יבואן של סכיני גילוח, גם אתם יודעים את זה. כל מה שאתם מסתכלים פשוט יקר פה בצורה נוראית. רק הערה אחת, בכל זאת אמרת משהו על השיטה הדמוקרטית, אני מסכים לחלוטין, וגם על השיטה הקפיטליסטית. גם הדמוקרטיה זה דבר רע, אבל אתם יודעים את התשובה, האלטרנטיבות גרועות יותר. וכנ"ל גם הקפיטליזם, ועל זה תכף נדבר. נדבר על הדמוקרטיה בישראל. כן, אני מסכים. לא ככלל. אני מסכים. הדמוקרטיה בישראל, תאמינו לי, בשנה האחת שהייתי במשרד האוצר, כשבאתי מראש עם דעה מאוד שלילית על המערכת הפוליטית ועל מי שמכהן בה, הדעה הזאת נהייתה עוד הרבה יותר שלילית אחרי שנה, כי זה באמת פשוט מדהים, האינטרסנטיות הצרה, הפופוליזם, החוסר אחריות, הצורך לקנות כל חבר בוועדת הכספים בנפרד. אז לקנות, אני לא מדבר על מעטפות עם מזומנים, אבל כל מיני אינטרסים. היכולת של חברי כנסת פשוט בבריונות להוריד נושאים מסדר היום. למה תוכנית ויסקונסין למשל ירדה? מישהו יודע? אז הנה רמזתי לזה. אז שוב, אפשר להתווכח אם היא תוכנית טובה או לא טובה, אבל אני מקווה שכולם פה יסכימו איתי שההחלטה אם להאריך את תוכנית ויסקונסין, מה שנקרא מהלב, השילוב של אנשים בעבודה, היא החלטה שצריכה להתקבל בהליך דמוקרטי. ההחלטה, התוכנית נפלה פשוט כי חיים כץ הודיע לראש הממשלה שעל אפו וחמתו הוא פשוט לא מביא את זה לדיון, וזהו, פג התוקף, התוכנית ירדה. כך דברים מתנהלים. אז עכשיו לגבי כלכלת השוק בישראל, אז בואו שנייה, התחלתי לדבר יבואנים, החל מיבואני רכב דרך יבואני סכיני גילוח, כל איכשהו יש פה חוסר תחרותיות בתחום הזה. כלומר, מה זה חוסר תחרותיות? כאשר אדם מוכר לנו מוצר ואין לו מתחרים, אז אין לו סיבה להתייעל, אין לו סיבה לתת שירות טוב, וודאי שאין לו סיבה למכור לנו את זה במחיר נמוך. אנחנו רואים את זה דרך, ראינו את זה היטב עם מוצרי החלב, כאשר היצע, התחרות היא מאוד מצומצמת, שלוש מחלבות גדולות, למעשה תנובה, מובילה את המחירים בשוק, ראינו היטב, הם יכולים להוריד מחירים, הרווחים שלהם הם מאוד גבוהים, אין מספיק תחרות בענף הזה, פתיחה ליבוא יכולה לעזור. דרך, שוב, והבעיה הידועה של הריכוזיות, כלומר, קבוצה קטנה של אנשים ששולטים בחלק מאוד גדול של הכלכלה, זה אגב פוגע בנו לא רק ברמת המחירים. המחירים פה גבוהים בגלל היעדר תחרותיות, אבל גם היעדר התחרותיות פוגע בהתפתחות, ברצוע. הרי מה יצרן שרוצה לעלות, שנוהג כמונופול עושה, הוא מייצר כמות קטנה יותר כדי למכור במחיר גבוה יותר. שמייצרים כמות קטנה יותר, גם הביקוש לעובדים נמוך יותר. כלומר, הריכוזיות הזאת גם פוגעת בשכר העבודה שלנו בשוק. אז זה גם המחירים גבוהים, גם שכר העבודה נמוך יותר, ואגב, גם הפנסיות שלנו, התשואה לחיסכון נמוך יותר והעמלות גבוהות יותר. כלומר, כמעט בכל זווית של החיים שלנו, הריכוזיות הזאת פוגעת בנו בהכנסה, במחירים ובחיסכון לטווח ארוך. אז צריך לפעול כדי לצמצם את זה, אוקיי? מי עוד? שנייה אחת. ועדי העובדים החזקים. לא יעזור כלום, חבר'ה. אני יודע שפה חלקכם עם סימפתיה מאוד גדולה לאופר עיני, והוא בא ונאם פה, ומחאו לו כפיים, או עשו לו ככה. תראו, הוא מייצג אנשים שהשכר שלהם הוא מאוד גבוה, הרבה יותר גבוה ממה שהם היו מרוויחים בשוק הפרטי, ומי שמממן את ההפרש הזה, זה אתם, זה אנחנו. זאת אומרת, אין הוקוס פוקוס. אם מישהו מקבל משכורת מאוד גבוהה, זה בא על חשבון מישהו אחר במקרה הזה, כי זה לא משהו שאדם ייצר איזשהו מוצר חדש או תרם באמת לכלכלה. זה אנשים שיושבים במונופולים ציבוריים ופשוט עושים על הגב שלנו קופה. חברת חשמל זה משהו בוטה. כן? אז שנים אמרו שכן, הם אמנם מקבלים שכר גבוה, אבל הם יעילים, עובדה, מחיר שאנחנו משלמים הוא נמוך. בינתיים אנחנו יודעים שחברת חשמל צברה חוב של מדינה. 50 מיליארד שקל. מי יחזיר את החוב הזה לדעתכם? אתם, הרי כולנו מבינים שאנחנו נחזיר את החוב הזה, לא עובדי חברת חשמל. וכמעט בכל תחום. ופה כמובן מאוד כועסים עליי שאני מעיז לערער על זכות השביתה וההתארגנות. אני בכל זאת מעיז לעשות את זה. כי אפילו קרל מרקס לדעתי לא חלם על תופעה כזאת. בואו נלך היסטורית. למה אנחנו חושבים, אפילו לא חושבים, זה כאילו מובן מאליו. זכות השביתה וההתארגנות זה זכות יסוד. למה?
לא יודע ככה, כי ככה אמרו לנו מאז שאנחנו ילדים קטנים. אין לזה רציונל אמיתי. נלך אחורה למרקס, כן? כאשר מפעל מייצר משהו, אז יש ויכוח לגיטימי בין החלק של העבודה והחלק של ההון. ואם לא, ומאחר ובעל ההון הוא בעל שליטה, אז כדי שלעובדים יהיה סימטריה בכוח המיקוח, אז העובדים צריכים להתארגן. סבבה. אבל בישראל מי שובת? נגד מי? נגד איזה בעלי הון שובתים? 99% מימי השביתה בישראל הם במונופולים הציבוריים. זאת אומרת, השביתות הן נגד הציבור הרחב, הן לא נגד בעלי ההון. וככל שהם מקבלים יותר, לנו נשאר פחות. זה מייקר פה מאוד תהליכים. כאשר יש לנו נמלי ים ואוויר מאוד יקרים ולא יעילים, מישהו מממן את זה. בכל המוצרים שאתם קונים, אתם מממנים את זה. כנ"ל חשמל וכנ"ל עוד מגוון מאוד. אגב, גם אנחנו חברי הסגל הבכיר, אמנם אין לנו את אותו כוח של חברת חשמל, אנחנו לא יושבים על השלטר, אבל אנחנו יודעים במילים יפות להסביר לכם כמה חשוב שתיתנו לנו שכר, גם אם הוא לא סביר ומופרז בגובהו. ואתם תומכים בנו, אגב. ושוב, אני עושה אתם בהכללה גסה, יש פה מגוון רחב של אנשים, אבל הציבור הרחב מאוד תמך בנו, הסטודנטים בוודאי תמכו בנו, למרות שברור שבסוף החשבון גם יוגש אליהם, ופרופסורים באוניברסיטאות בארץ, חלקם מקבלים שכר שהוא בלי שום פרופורציה למה שסביר. כן. בעניין הזה, מה אתה חושב על שביתת הרופאים? אז אני אגיד עוד משהו על ארגוני עובדים. שוב, אני לא רוצה להיכנס ספציפית, כי אין לי את הידע, הרי אנחנו לא יודעים מה קורה בחדרי חדרים, בניהול מסע ומתן, בין האוצר ובין ארגונים. אבל מה שאני כן יודע, וזה אתם רואים בכל החזיתות, שארגוני עובדים בישראל, זה לא נכון בהכרח בכל העולם, יש להם איזו נטייה להציג לציבור את מי שנמצא בתחתית הארגון, לעשות יחסי ציבור על הבסיס הזה, ואז לדרוש למי שנמצא בראש הארגון. למשל, עם העובדים הסוציאליים, הרי נורא קל לנו להזדהות עם עובד או עובדת סוציאלית שמקבלים שכר נמוך ועובדים עבודה קשה. אבל המסע ומתן באוצר היה על השכר של הבכירים ביותר שמקבלים שכר מאוד גבוה, כי השיטה היא תוספת באחוזים, והאוצר תמיד מנסה לשבור את השיטה הזאת, להגיד, אוקיי, אם אנחנו נותנים 1,000 שקלים למי שמרוויח 4,000, זה 25%, לא מחייב שניתן גם 25% למי שמרוויח 20,000, אוקיי? אבל תמיד ועדי העובדים מתעקשים. אני אתן לכם דוגמה שאני מכיר היטב, התחום שלי. כשאנחנו יצאנו לשביתה, בסופו של דבר קיבלנו תוספת של 24% בממוצע. לאורך כל השביתה, חברי הסגל הבכיר פנו לציבור בישראל ואמרו, חייבים להעלות את שכר המרצים, כי יש בעיה של בריחת מוחות. מי כמוני יודע, כי אני שמתי את הבעיה הזאת על המפה בישראל. מחקר שלי עם פרופסור אריק גולד, היינו הראשונים ששמנו על המפה את הרכב היורדים בישראל. פשוט תיעדנו את זה. ואכן, יש בעיה של בריחת מוחות בישראל. אלא מה? בסופו של דבר העלו את השכר של המרצים הצעירים בסגל הבכיר. המרצים הצעירים בסגל הבכיר ב-20%, שזה לא מעט, אבל של הפרופסורים הוותיקים ביותר ב-30%. תאמינו לי, המוח שלהם לא בורח לשום מקום. Okay. ואנחנו רואים פה תופעה די שיטתית, ואופר עיני זה הדוגמה המצוינת לזה. כמעט בכל הליך של מסע ומתן, בסופו של דבר, זה לא מקרה, זה לא שהוא אדם רע. בסיס הכוח שלו זה הוועדים החזקים שמקבלים שכר גבוה, וזה בא לידי ביטוי בכל מקום. כאשר הייתה התוכנית של ויתור על שכר מסוים במגזר הציבורי, הפשרה הייתה ויתור, אם אתם זוכרים, סך הכל לפני שנתיים, ויתור על חצי דמי הבראה. אוקיי? למה איני התעקש על הוויתור הזה ולא אחוז מהשכר? כי דמי הבראה, אני מניח שאתם יודעים, זה לא אחוז מהשכר. זה גודל קבוע שהוא פונקציה של הוותק. כלומר, עבור עובדים חלשים בשכר נמוך, דמי הבראה זה אחוז גבוה מהשכר. כלומר, איני התעקש על כך שהתרומה של העובדים החלשים במגזר הציבורי תהיה גבוהה יותר מאשר התרומה של העובדים החזקים, באחוזים. כן.
אותו כסף בדיוק ילך למעט מאוד טייקונים שהשתחררו על חברת החשמל ולהרבה מאוד אנשים שירוויחו שכר ייתכן. אז זו תיאוריה שאנחנו שומעים כל הזמן, הגישה, הטענה הייתה וטענה לגיטימית, שגויה אמנם, אבל לגיטימית, שאם אנחנו היינו למשל את חברת חשמל מפרקים לכמה גורמים ומוכרים לבעלי הון, אז אנחנו כציבור היינו נעשקים באותה מידה בדיוק, רק שבמקום שיהיו כמה אלפי עובדים שמצבם טוב, היו כמה אלפי עובדים שעובדים בשכר מאוד נמוך וכמה טייקונים עשירים. מתי זה נכון? זה נכון כאשר עושים הפרטות בצורה לא טובה. הפרטה זה לא דבר שהוא טוב או רע. הפרטה זה אמצעי ליצירת תחרות. אגב, גם תחרות זה בסך הכל אמצעי, זה לא מטרה. התחרות מאפשרת, אם יש תחרות, הורדת מחירים. אז אתה צודק. אם באמת נותנים את זה למונופול, אם מצליחים לפרק וליצור תחרות, אז אתה לא צודק. עכשיו, אבל בוא לא ניכנס לוויכוח, עזוב, בוא, חבל, בוא נשאר, בוא נסכים שאנחנו לא מסכימים בנקודה הזאת. נכון, אבל תראו, המציאות מוכיחה שזה לא עובד. לא. תראו, בואו תראו, אי אפשר, אני אגיד לכם משהו, סליחה, הייתי צריך להגיד זה בהתחלה. אני לא באתי לפה, אמרתי לא להתחנף אליכם, אבל גם לא לשכנע אתכם בשום דבר. אני באתי שאולי להטיל ספק במשהו. תראו, אתם אנשים מבוגרים, אתם לא ילדים קטנים, ומי שמגיע לדיונים מהסוג הזה הוא בדרך כלל כבר עם עמדות מאוד מגובשות. אני לא מצפה לרגע שכתוצאה מהערב הזה פתאום תצאו, וואו, שינינו את עמדתנו לגמרי. אבל אני כן רוצה להטיל ספק. אוקיי, זה מה שאני רוצה. ולכן אין טעם לנסות למצות סוגיה עד הסוף, כי אז אנחנו נשאר תקועים בסוגיה אחת. נעשו הפרטות מאוד גרועות, ובאמת ההפרטה של חברת חשמל הייתה מאוד גרועה, ההפרטה של נמלי הים הייתה מאוד גרועה. מה זה הפרטה בעברית? זה להעביר את השליטה מהציבור לידיים פרטיות, ולכן חברת חשמל כן הופרטה, כי מי ששולט בשליטה מלאה זה העובדים, זה אנשים פרטיים, זה לא אנחנו הציבור. באופן דומה, אגב, מערכת ההשכלה הגבוהה. אנחנו, הפרופסורים, שולטים בה, לא אתם, הציבור, ואנחנו עושים בה כבשלנו. לפעמים גם לטובת הציבור, ולפעמים בעיקר לטובת עצמנו. ובוודאי שנמלא היה... שנייה, מה? אני חושב שבאנגלית להפרטת קוראים socialization. לא, קוראים לזה privatization. זה ההפך מהפרטה. אבל הבעיה היא שבשיח הציבורי שלנו המילה הפרטה כבר נהייתה מין מילת גנאי כללית למשהו שמריח ניאו-ליברליזם. ששוב, אני אפילו לא יודע מה זה בדיוק ניאו-ליברליזם, אבל אני יכול לספר לכם שכשהתחלתי בערך לפני 6-7 שנים להתבטא בציבור, אז מיד אמרו לי שאני ניאו-ליברל, וזה דווקא, האמת שלא ידעתי מה זה, וזה נשמע דווקא טוב, נכון? ניאו-ליברל, שילוב כזה יפה, אם כי הייתה לי תחושה שלא התכוונו להחמיא לי. אז הלכתי לבדוק, ומה שגיליתי זה שאני בכלל סוציאל-דמוקרט. מה אני רוצה להגיד בזה? שחלק גדול מהשיח הציבורי שלנו, מי שקרא בהארץ את הרעיון עם שלי יחימוביץ' למשל, הוא סיסמאות ריקות מתוכן. הסדר יום סוציאל-דמוקרטי, זו סיסמה שאין מאחוריה כלום, פשוט כלום, וכנ"ל גם התפיסה הנאו-ליברלית של נתניהו אין מאחוריה כלום. מדוע? כי אלו כותרות שלא ברור בכלל מה עומד מאחוריהם. למשל, איך יכול להיות שיחימוביץ' ואני שנינו סוציאל-דמוקרטים? עובדה, כי יש כל מיני סוציאל-דמוקרטיות. יוון היא סוציאל-דמוקרטיה. כשאומרים לכם סדר יום סוציאל-דמוקרטי, אתם מפנטזים על שוודיה או על דנמרק. אבל גם יוון היא סוציאל-דמוקרטית, קצת פחות מוצלחת. ולכן הכותרת אין לה שום משמעות, ואתם צריכים לדרוש את הפרשנות. ולכן מחאה שאומרת אנחנו רוצים סדר יום סוציאל-דמוקרטי, אנחנו רוצים צדק חברתי, אלו מילים שאין מאחוריהם כלום. לעומת זאת, מחאה שאומרת אנחנו רוצים שמחירים פה יהיו יותר נמוכים, זו דרישה מאוד ספציפית, מאוד מוגדרת היטב, אנחנו רוצים לחיות פה, מהמשכורת שלנו, זאת דרישה מוגדרת היטב, שמי ששומע אותה יכול להגיב או יכול שלא להגיב, אבל זה לא מילים ריקות מתוכן. תראו, בואו נדבר רגע על העניין הזה. בואו נחשוב על ציר, שבקצה האחד שלו יש נניח את הקומוניזם הקיצוני, הקיבוצים בראשית המאה ה-20, שאפילו התחתונים משותפים, אוקיי?
עד הקצה השני של התפיסה הקפיטליסטית הנאו-ליברלית, בסדר? אוקיי, אז יש לנו את הציר הזה, וחלק מהצלילים של המחאה אומרים שאתם רוצים להחזיר אותנו לכאן. זה ברור שזה לא נכון, אבל אולי הוגן להגיד, טיפה לחזור, נכון? זה פייר להגיד? כן. אז אני חושב שכל הראייה הזאת היא ראייה שגויה, לחשוב על הציר הזה. כי התפיסות העולם, בעיקר בתחום הזה של קפיטליזם או סוציאליזם, הן רב-מימדיות. ואני רוצה לדבר באופן קונקרטי על שני מימדים. במימד אחד הוא המימד של מידת המעורבות של הממשלה בכלכלה. אוקיי? יכול להיות קצה אחד שבכלל אין רכוש, אין שום עסקים פרטיים. הממשלה שולטת שליטה מלאה במערכת הכלכלית. היא הבעלים של הכל. דרך מצב שהממשלה מפקחת, עושה רגולציה, או שנותנת רישיונות, נותנת בלעדיות, מפקחת על מחירים. ובקצה השני, כלכלה חופשית, שבה הממשלה לא עושה שום רגולציה, והכל בידיים של השוק הפרטי. אוקיי? זה ציר אחד. ובציר הזה, אני חושב שהמקום הנכון להיות בו, הוא המקום של כלכלה פרטית, שהממשלה לא מנהלת את הכלכלה, אלא אם כן יש סיבה טובה, אוקיי? כלומר, אני לא מקבל את התזה שצריך סיבה טובה להפריט. אני טוען ההפך. מאחר וכשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, על העובדות, ממשלות לא יודעות לנהל כלכלות. אלו עובדות. אין לנו אפילו דוגמה אחת, ולכן אני מבקש מאנשים שאומרים צריך להחזיר את השליטה לממשלה, טיפה צניעות וספקנות, אוקיי? כי היסטורית, כשציבור נאיבי וטוב לב קרא לממשלה לקחת שליטה לידיים, זה אף פעם לא נגמר טוב. זה נגמר בין סתם טרגדיות כלכליות לבין רצח של מאות מיליונים, עשרות מיליונים, לא מאות מיליונים. זה התחום. כמובן שגם הוגי הסוציאליזם שאחר כך סטלין אימץ לא חשבו ששם זה יוביל. אני גם לא מעלה בדעתי שזה יוביל כאן, אבל הדברים לא עובדים. אבל זה לא אומר שצריך ללכת לקיצוניות השנייה של היעדר פיקוח. הרי זה בדיוק היה מקור המשבר בארצות הברית ב-2008, שבאמת שם מתוך, לא מתוך אידיאולוגיה אגב, אלא מתוך אינטרסים, מתוך אינטרסים פשוטים, הסירו פיקוח משוק ההון במקומות שבהם היה צריך פיקוח. לכן השילוב הנכון הוא השילוב של דנמרק, לא השילוב של יוון, שוק פרטי גדול. כאשר הממשלה מפקחת או הבעלים של מה שצריך. ואם אין סיבה מיוחדת, כלומר אין סיבה מיוחדת שממשלה תהיה לה חברת תעופה, או שלממשלה תהיה חברת ספנות וכולי וכולי, אז הממשלה לא הבעלים, יש הפרטה, עושים הפרטה, רצוי לעשות הפרטה כמו שצריך. הבעיה היא כמובן שמי שמפריד בסוף זה המערכת הפוליטית, ויש שם אינטרסים שלא לעשות הפרטות כמו שצריך. ובכל זאת, כשאנחנו משווים את מצבנו הכלכלי למה שהיה פה בשנות ה-50 וה-60, כשהממשלה שלטה, הדברים יותר טובים. אבל לא חשוב. כל מה שרציתי להגיד, שצריך לחשוב על מישור אחד של מידת השליטה של הממשלה בכלכלה, ומישור אחר לחלוטין, שהוא המישור של החלוקה מחדש של ההכנסה. אוקיי? כי מדינה יכולה להיות מאוד קפיטליסטית בתחום של תהליכי הייצור, ומאוד סוציאליסטית בחלוקה מחדש של ההכנסה, דרך מיסוי, חינוך ציבורי, בריאות ציבורית, איכות הסביבה, קצבאות, רשת ביטחון סוציאלית וכולי וכולי. ולא רק שאין סתירה, אלא למעשה זה מחייב. מדינת רווחה מודרנית לא יכולה לפעול אם אין לה עוגת תוצר גדולה שיוכל למסות. וכדי לייצר עוגת תוצר גדולה צריך שוק תחרותי. ודנמרק היא מדינת מופת יחסית, שיעורי עוני מאוד נמוכים, אי שוויון נמוך, רשת רווחה מאוד נדיבה, ויחד עם זה כלכלת שוק תחרותית. רק לסבר את האוזן, לא במקרה אני אומר דנמרק ולא שוודיה. בדנמרק אין אפילו קביעות במקום העבודה, לא רק במגזר הפרטי, גם במגזר הציבורי. העובד הדני יודע שאפשר לפטר אותו ואין לו קביעות. גם אם הוא עובד טוב, השתנו הצרכים. היום אנחנו צריכים אותך, מחר לא, אתה מפוטר. ככה זה עובד בדנמרק. אז אני רוצה להגיד על זה ברשותכם כמה מילים. מה הרציונל של הגישה הזאת?
פשוט לחזק את העמדה שאתם צריכים לעשות את ההבחנה כשאתם מדברים על יותר מדי קפיטליזם או פחות מדי קפיטליזם.